תגיד מתי עוד סרטון? עכשיו. עכשיו, בוקר טוב, בוקר בצפון, סליחה. אני עם הסט שלי עד 18, תיק טינבייק, עליה שימאנו אקסנס, C3000 MHG. באתי לחפש את הטרחונים. רגע אני עם המאקי ג'יג 15 גרם של מייג'ור קראפט. בדיוק עולה האור הראשון המשמעותי, מה שנקרא. מסתבך לי קצת הג'יג. אני שם את הגרסה של סטרייק פרו לליפ סלייד סקואד מינו, אם אני לא מבין איך לקרוא, איזה 60S, גם 1:1 סקאג'ט, רק העין שונה, רק 1:1 ליפ סלייד, באמת רק העין שונה והצבעים, אבל הצביעה של סטרייק פרו אף פעם לא הייתה בעיה. הופה, יש פה קצת רתיחות מתחת העיניים של לוקסים, כמו שזה נראה. אני עובד איתו כמו כלב, לדעתי זו העבודה הכי טובה שאפשר לתת איתו. זגזג מתחת למים, אבל מאוד מאוד גבוה. אוי, הופה, פיצוץ, יש. דאול, משהו יפה. משהו יפה מאוד. הופלה, איזה טרחון יפה. וואי, אני רוצה לקחת אותו לכיוון הסלעים. טרחון שחור גם נראה לי, אבל אני בעמדה לא טובה איתו. אני אנסה להעביר אותו אליי שלא ישפשף את החוט על הסלעים. אני בעמדה בכלל לא טובה איתה. איי. הנה הוא פה. טרחון יפה. הופלה. טרחון מכובד מאוד. הנה הם פה, הם התחילו, אני בודק את השוק לידר רגע. ישר לרשת, בלי משחקים. השוק לידר נשאר בסדר. הוא נעול טוב. טרחון ראשון לבוקר, חבר'ה. אני אעלה חזרה לסלע שלי כי הים גבוה. טרחון ראשון. בוקר טוב. איפה הגריפר? בוקר טוב. הפנסיל הזה נקנה אצל מרכז הדייג בחדרה, למי שמחפש אותו. איזה כיף, אחלה בוקר. אני עדיין עם אותו פנסיל של סטרייק פרו, מתפעל אותו באותה צורה. בעצם
ככה אני מתפעל את הליפ סלייד. יש אופציה גם לתפעל אותו ככה, בתנועות של טוויץ' יותר ארוך, ויש אופציה גם עם הפסקות, ככה. אני מתפעל אותו כמו כלב, אני אוהב לתפעל אותו ככה, במיוחד בים כזה. הוא עובד מתחת לפני המים, סופג הרבה תקיפות. וזה אחלה של דמוי. נעשה עכשיו עם טוויצ'ים ארוכים, עם הפסקות מדי פעם. שימו לב, על הג'יג הם לא באו, אבל הם כן באים למעלה. זאת אומרת, אם היה פה מישהו עכשיו עם בומבת וסוויד, ככל הנראה הוא היה חוגג. נעול. עוד אחד. יש. הופה, אין על הנגיחות של הטרחונים האלה. יש עוד אחד. הופה, לא ללכת. לא לעשות לי בעיות. הופה, נותן קצת פייט טוב. אבל הוא פה כבר איתי. הנה, יש עוד אחד. נחכה טיפה נגנים. נתקע לי בין הסלעים עכשיו. עוד חתיכה בדיוק באותו גודל, כנראה יש פה להקה. הופה. גם את זה ישר לרשת, מתנהג איתם בטוח. שתי זריקות אחרי, הגיע עוד אחד. יפה מאוד. יפה מאוד. זה בלה את כל הכרס. בואו נמשיך.
מקווה שאתם רואים טוב. תוך כדי הגלים פוגעים גם במצלמה. הופה, יש עוד אחד. ברח. הופ, יש. חזר ובגדול. הנה. זה אחד יפה יותר. בתחושה זה אחד יותר יפה. הופה. הנה פה. נחכה לגנים. לא, אותו דבר, אותו גודל. כן, יש פה להקה. וואי, איזה יום, איזה יופי. אני בודק שהחוט לא נפרם לי במקרה ובטעות. תודה, בסדר. איזה כיף חבר'ה. היום הפנסל של סטרייק פה, האחד לאחד סקאג'ט, נותן עבודה חבר'ה. מזכיר, נקנה במרכז הדייג בחדרה. יש עדיין לפי דעתי גם כמה יחידות למי שמחפש. יש בכמה חנויות בארץ, אז הכל תלוי בכם. הופלה. איזה כיף. איזה כיף. מה שנקרא, מי צריך את הליפ סליידר מקורי כשיש את זה בחצי מחיר. והוא נותן כזאת עבודה. איזה כיף. יאללה, בואו נמשיך. טווישים קצרים. בקיצור חברים, ככה אני עובד עם ליפ סלייד של סטרייק פה, של סקאג'ט, לא משנה של מי. זאת השיטת עבודה שלי. כמובן הראיתי לכם, יש גם את השיטה בטוויצ'ים יותר ארוכים. עכשיו אני אראה אותה שוב פעם. שיטה של טוויצ'ים כאלה, כמו שאתם רואים, כמעט בלי הפסקות. יש גם שיטה של טוויץ' קרזק יותר,
הפסקה. טוויץ' חזק יותר, חצי גלגול, הפסקה. אני אנסה את מגוון השיטות. אבל כולם עובדות, באמת כולן. הנה אתם רואים, לא חייב את הירוק. הנה הצהוב כתום לבן עובד מצוין. הכל תלוי בים. הים היום לא הכי צלול, אז בגלל זה אני גם עובד עם הצבע הזה. הופ, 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 הופ. הנה, אתם רואים? הופ, השתחרר. השתחרר. נבדוק את הכנסים שלו. תרס האמצעית טיפה נפתחה. בסדר. מה שכן אני ממליץ להחליף את הקרסים שמגיעות עם הדמוי הזה, כי הן נפתחות. הנה, נעול, נעול, נעול. נעול. איזה כיף. איזה כיף עם האינבייט. בוא לפה, הוא הולך רחוק ממני. ים קצת גבוה, לעלות לשובר. הוא לא מתעייף. הוא נותן לי ראש חזק למטה, הוא לא מתעייף. מה זה? וואי. וואי, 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 וואי. תראו, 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 תראו מה הוא עושה. הוא לא מתעייף. הנה. יואו! וואי, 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 וואי. איזה ריצה! איזה ריצה! התעייפתי. אוי, השתחרר! השתחרר! וואו, חבר'ה. איזה פייט. איזה פייט כיפי.